אזור התעשייה והעסקים חולון במרכז לכל דבר. האזור, בסמוך לכבישים הארציים 4, 44, 1, 431 ו-20, ובעתיד גם בסמיכות לקו הירוק של הרכבת הקלה. השקעה רבה קיימת בשיפור התנועה לאזור על ידי פיתוח מחלף חולון מזרח, חיבור רחוב המרכבה לכביש 44 ופיתוח צירי תנועה ראשיים באזור התעשייה. לאזור תוכניות בניין עיר מאושרות, היוצרות כללים ברורים ליזם הקיים וליזם החדש בבניית פרויקטים חדשים ובשיפור פרויקטים קיימים. התוכניות המאושרות מאפשרות בניית שטחים עסקיים רבים נוסף על הקיימים. פרויקטים חדשים מתפתחים באזור על ידי יזמים מהשורה הראשונה במדינת ישראל. מנהל התעשייה והמסחר חולון דואג לפתח את התשתיות המתחייבות מהתפתחות הפרויקטים החדשים במקביל לבנייתם. מתרחשת תנופת בנייה ותנופת קליטת חברות חדשות. אזור התעשייה והעסקים חולון מתפתח וקולט חברות חדשות רבות. האזור מהווה עורף ייצור תעשייתי חיוני של מטרופולין תל אביב. קיימות ומתפתחות תעשיות בתחומי מזון, דפוס, עיבוד שבבי, פלסטיקה, אופטיקה, אלקטרוניקה, מתכת, נגרות וחשמל. אזור התעשייה והעסקים חולון מתפתח בשנים האחרונות כמרכז תעשיות ועסקים מתקדמים. האזור קלט בשנים האחרונות חברות ועסקים מהשורה הראשונה במדינת ישראל. השינוי המתרחש באזור התעשייה מחייב השקעה רבה, בתחזוקת תשתיות, בניקיון וגינון. מאמצים רבים מושקעים בכך שהאזור יהיה גם מקום בילוי בשעות הפנאי, והפעילות בו תהיה במרבית שעות היממה. אזור התעשייה והעסקים חולון במרכז לכל דבר. מנהל התעשייה והעסקים חולון עומד לשירות היזמים הקיימים והחדשים ורואה חשיבות רבה בפיתוח תנאים נאותים ובחשיבה תכנונית להמשך פיתוח האזור בשנים הבאות.